כשאבא נותן סטירה לילד, אז הילד כואב לו בפנים, אבל האבא כואב בלב. לכן הצער הכי גדול שיש לקדוש ברוך הוא, שתדמה לו דעת. למה? כמו אבא שנותן לבן שלו סטירה, והבן, לא רק שהוא לא אומר תודה לאבא על הסטירה, אלא מתחיל לסלוט אבא שלו, איזה אבא רע הזה, אבא רשע הזה, תראה מה הוא עושה, נתן לי סטירה. אז יוצא שהאבא מצטער כפול. גם יש לו קצת שנתן לך בכלל סטירה, וגם לא השיג את המטרה. נהיה הפוך, שעכשיו הבן הזה במקום מתקרב, עוד נתרחק עוד יותר. זה עיקר הצער. אז אתה גורם לקדוש ברוך הוא, צער כפול מחובר. כי גם ככה יש לו צער שנותן לך סטירה. אבל לפחות כשאתה לוקח את הסטירה, מקבל את זה באמונה, ואתה מתקרב אליו, ואתה אומר תודה על הסטירה, אז בסדר. עדיין יש לו צער, אבל הם עדיין לתת לך מטלות במקום הסטירה. אבל טוב, אני אבא מצער, אבל אני יודע שזה מועיל לילד שלי. אז הצער שלי הוא לא צער, אני שמח.